Shalom לכולם, hola con todos, soy Shuli Yosef, profesor de hebreo nativo hablante en Hebrew Online Academy. היום נדבר על הפועל לעבוד ועל הפועל ללמוד, ואיך להטות אותם, כמו קונגוגלס, עם שלושת כינויי הגוף. הוא, היא, הם והן. הוא עבד. אפשר לראות שיש את שלוש אותיות השורש, עין, בית, דלת. היא עבדה. שלוש אותיות השורש פלוס ה', עין, בית, דלת פלוס ה', עבדה. הם והן, איוסייס, עבדו. שלוש אותיות השורש עם הסיומת הוא. אותו דבר עם הפועל ללמוד, אסטודיאר. הוא למד, היא למדה, הם והן למדו. תודה רבה, להתראות בסרטון הבא. צ'או, hasta luego.